עידן שמש במרכז, הכדור הזה מיועד אליו, שמש לא בדיוק מגיע, אבל קניוק מגיע, והנה ה-2-0, אין נבדל. דור חוגי, אין נבדל, אומר הכוון והשופט, כן, דור חוגי עושה את ה-2-0 של מכבי פתח תקווה, ואין יותר מקום לפוסט טראומה, ואין זיכרונות ממכבי חיפה. מכבי פתח תקווה תנצח את המשחק הזה. אני חייב לומר, היה נדמה שיש נבדל, בוא נראה. כאן ודאי שלא. לא כאן. רק ברגע הביתה, אין נבדל, שער חוקי למאדרין, דור חוגי מגיע מאחור. אני עדיין לא מזהה מי, הנה עכשיו אני אוכל לזהות את הביתה של קניוק, גידי קניוק, אז גידי קניוק עם בישול שני.